קוראים לי אבלין דיאז, לומדת באות גאולה. התחלתי מגמת גרפיקה וזה לא ממש הלך לי טוב, אז פשוט עברתי לצילום וממש התאהבתי בזה. אוקיי, אז מה בעצם לא הבנת? Pero con plata de dónde? No. ¿Más puto más en la casa? ¿Volvió loca? Pues sabe que yo termino aquí con ellos, voy a la casa y después venimos usted y yo. Ay, mami, usted no entiende, chao. Evelyn, no me parece más bien para bañar. ¿Cómo que esté, mamá? Dame el agua y le falta un poquito para echar el agua a ti. Ay, mamá, ¡Ofi! ¡Beojan! ¡Lini solma pajan! נכון להיום חיים בישראל כ-1,200 ילדים שלומדים במערכת החינוך הישראלית מגיל 3 ועד גיל 18. רוצים לגרש את הילדים בגלל דבר מה שהם כלל לא אשמים בו, בגלל שההורים שלהם הגיעו לכאן ונשארו לעבוד פה ללא אשרה. עם הזמן זה פשוט הפך להיות מאבק שלי, את מבינה? כי אני גם לא רוצה שזה יקרה לי וגם לא לחברים שלי ולא לכל הילדים האלה שלא מגיע להם שיגרשו אותם. פגשתי ילדים שנולדו כאן, הגיעו לגיל 18, ואחרי גיל 18, אחרי שהם סיימו פה בית ספר וסיימו תעודת בגרות מלאה, פגשתי אותם בכלא, הם מועמדים לגירוש. Estaba sola, me había separado del papá de ellas, no conseguía empleo. O sea, siempre yo me acuerdo cuando me bajé del avión, que el señor que nos recibió nos dijo que disfrutáramos de la sede de Israel, que era una vida diferente, y sí, fue una vida diferente. כאילו גדלנו בשכונות הכי עניות בקולומביה, ולהיות כאילו בארץ אחרת זה ממש כאילו הזדמנות שכמעט אף אחד לא מקבל אותה. אז זה היה כאילו, וואו, אני הרגשתי בעולם אחר לגמרי. אני עובדת בשתי עבודות ולא באחת. אז כי אני צריך להחזיק דירה, שכר דירה, אוכל, שתולים, כל השטויות האלה שצריך לתינוק, פלוס אני ואימא שלי. בסדר, אבל חיים יחלב שם. זה מאוד מתיש, אני חייבת להגיד. אבל אין לי הרבה ברירות. אם זה לא ככה, זה לא נוכל להתקיים. Yo me siento muy orgullosa porque si no fuera por ella, mi niño no hubiera nacido. Me pongo así, ¿no? Yo tomé la decisión de tener al niño, pero fue por el apoyo de ella. Llame a Laura. Lala. ¿Dónde está Lala? Llame a Laura. ¿Dónde está Laura? Llame a Laura. כשהייתה פה, אז המצב כזה, כאילו אחריות היה יותר נופלת עליה, כי הייתה את אחות הגדולה. אבל עכשיו שהיא לא פה, אז כאילו האחריות שהייתה עליה עברה כאילו אוטומטית אליי. היא הייתה עם חבר שלה בירושלים, והם תפסו מונית שירות כאילו בדרך לתל אביב, ואז משטרת ההגירה כאילו עצרה את המונית וביקשה שתעודת זהות מכולם, וכמובן לה לא היה, אז יעצרו אותה. ולקחו אותה לכלא.
הסתברנו בשקט בבית. כאילו, המשכנו פשוט, כאילו, בחיים הרגילים, אבל במין טראומה כזאת. הנה. Laura, sí, amor. Hola, Tima. Hola, amor. Feliz cumpleaños, mami. Ay, gracias. Laura, póngase las pilas a ahorrar. ¿Le puedo mandar con esa muchacha por ahí unas, qué, cuatro camisas o cinco más o menos para mandarle siquiera un par de zapatos o dos? ¿Sí? Pero tampoco vamos a mandar mucho porque no hay de qué. Bueno, mami. Me cuidan mucho. Chao. Bye, mami. Besos a la mujer de la casa. ¡Mua! זה היה נורא מפחיד, כאילו ידעתי שעכשיו זה לא קורה לי בגלל שאני קטינה ואני במסגרת לימודית. אבל לא פעם אחת שמעתי שגם גירשו אמהות עם ילדים, אז זה הביא אותי, חשבתי שזה גם יכול לקרות לי. הדברים הכי קרובים שלי, זה כאילו המקלט שלי, הדרך שאני כאילו בורחת מהמציאות שאני חיה בה, והם מבינים אותי והם מרגיעים אותי. כשאני מדברת איתם ואני מספרת להם, מה נמצאת בעולם הזה של הלחץ שאני חיה בו. בשבילי לפגוש את אבלין זה היה כאילו מקום אחר לגמרי, היא באה מתרבות אחרת, היא התנהגה אחרת, אז הייתי נורא סקרנית להכיר אותה ואת חברים. התקופה שכן הם החליטו שאני גרשים ילדים, אז אני יכולתי לשבור לעצמי את הראש, לא, כאילו בלילות הייתי חושבת על זה לפני השינה, מה אני אעשה אם משהו יקרה? אני באמת, זה סיוט שרודף אותי, כאילו. כולנו. יש קו גן שמתעשר! כל גירוש שמאגר, יש קו גן שמתעשר! The leaders of this country that these children are not a threat to them at all. They were grown here, they grown here, and they will continue to support the state of Israel. No deportation! No deportation! הרגשתי שזה הבית שלי, שזה המקום שלי. ואם אתם שואלים אותי עכשיו, לא הייתי מחליפה את המקום הזה בשום מקום אחר בעולם. לפני שנה וחצי, המדינה הפרידה אותי ואת אמא שלי מאחותי הגדולה. גירשו אותה מהארץ שהייתה בת 19. היא נמצאת עכשיו בקולומביה, חיה בעוני ומתגעגעת כל יום יותר. בעוד שבועיים, הוועדה הזו תחליט אם הגורל שלי, של אמא שלי ושל אחי הקטן נועם, שנועד לפני חודש, יהיה כמו של אחותי. כמו הסיפור שלי, יש פה עוד המון ילדים שחיים את המציאות הזאת, ואף יותר גרוע. בעוד שבועיים חוגגים כאן את חג הפסח, שמציין את יציאת היהודים מעבדות לחירות. כל אדם זכאי לחופש, לא מגיע לנו ונמאס לנו... לא מגיע לנו להתחבא כל היום וכל הזמן, ואני חושבת שאין אדם בעולם שמגיע לו לחיות בפחד ולפחד על חייו. החופש שלי, וגם אמרתי לעצמי שלא משנה מה יקרה או מה קרה או מה קורה, כאילו אני לא אתן לשום דבר לקחת את החופש לחיות את החיים שלי כמו שאני רוצה למרות הכל. זה החופש שלי ואני אלחם עליו.
עיניי פוחות מבלי לראות את השמיים, מבלי לראות כחול של ים, ירום של עץ, מבלי לשמוע מנגינות יפות כמו פעם, מבלי לראות את הדברים כמו שהם. ילדים קטנים, ילדים גדולים, ילדים טובים וילדים רעים. את יודעת אמא, כולנו ילדים של החיים. אני נושם, אני חבוק בזרועותייך, אני רואה בך בית חם ומשפחה, ואור בהיר בחלונות שאת פותחת.